לפני 20 שנה הייתי בסיבוב גלריות. שמעתי שיש משלחת של 18 עוצרים, משוררים וסופרים שנמצאים במלון בתל אביב מול הים התיכון. היה לי צורך דוחק להעביר להם את חומר המפרה שאני פולטת שעה שעה וללא הרף. יצרתי 18 אובייקטים עוברים, ארזתי אותם כמתנה, צרפתי טופס הכרה באבהות במכתב ששואל, אב יקר, האם תינוק זהו שלך? ויצאתי לדרך. הגעתי למלון, חשפתי את המתנות בפני פקידת הקבלה. היא מאוד התלהבה, וביקשתי ממנה לשים את התינוקות העטופים כמתנות על מיטות האורחים. ביחד עברנו בין החדרים והמשימה הושלמה בהצלחה. אחר כך שמעתי שהמלווה של המשלחת כעס. אחרי הניסיון הראשון הזה, אחרי שלא קיבלתי תשובות, שדרגתי והקטנתי את התינוק. וגם כתבתי, מעצם היותך אדם שחי בעולם הזה כמוני, היחסים בינינו היו בלתי נמנעים. את הכיר באבהותך על הילד הזה ותישא במלוא אחריות המשתמעת מכך? הוספתי טופס אימוץ וטופס הכחשת אבהות. ואז עברתי להפיץ את התינוקות שלי בתוך תיבות עץ. אחד מהאבות הראשונים היה משורר. באתי אליו הביתה והגשתי לו את התינוק. הוא חייך ואמר שאם עם ישראל אימץ לו למנהיג תינוק בתיבה, אז גם הוא יכול. התגובה שלו דווקא מאוד עזרה לי בפרויקט, כי הפרויקט הזה זה היה כמו סוג של שידוך. כל אחד רצה לדעת מי בעצם כבר נמצא במשפחה, מה ייחוס, מה יש לנו להציע, והשם שלו היה כמו איזה חותמת איכות. ואם כבר מדברים על לגיטימציה וחותמת איכות, אז הייתה איזו אומנית שהייתה גם פסיכואנליטיקאית, גם הוגת דעות, ופניתי אליה כי נתקלתי באיזה מאמר שהיא כתבה על פסיכואנליטיקאית צרפתי, והיא שאלה אותי מי עוד נמצא במשפחה, ואמרתי לה על כל מיני אבות, וכשהגעתי לשם של איזה אבא אחד שהוא פרופסור לפילוסופיה, היא אמרה שהיא תשתתף רק אם אני אוציא אותו מהמשפחה. ובגלל שהיה ידוע שהוא אלים והוא מכה את אשתו, אבל התינוק כבר נולד, וכמובן שלא יכולתי לעשות את זה. אז קיצור, ככה יצא שלא היה אבא שהוא אומנית, פסיכואנליטיקאית, הוגת דעות. אני חושבת שאולי כמו כל אמא לעתיד, התחלתי לחשוב איזה חומר מפרה אני מחפשת. מי אני רוצה שיהיו לי תינוקות בעצם? מי יגדיל את הסיכוי של התינוקות שלי לשרוד? התחלתי לפנות לאנשים בעלי השפעה. שלחתי תינוקות למנהיגים שונים, לנשיא ארצות הברית, לאפיפיור, לדלי למה, לנציג שלנו באונסקו. יום אחד הלכתי בשנקין ופגשתי חבר כנסת ונתתי לו תינוק. ביקשתי שיספר לחברים שלו בכנסת שיעביר את זה. הוא הסתכל על התינוק ואמר, אבל איך אני יודע שזו רק מטאפורה, שזה לא מדובר בתינוק אמיתי? והיה גם לפרופסור שנתן לי טלפון של עובד סוציאלי, שנתן לי כתובת לשלוח תינוק. שלחתי וחיכיתי. חיכיתי. עבר שבוע. צלצלתי לשאול אם התינוק הגיע. האיש אמר, כן, אבל הוא כבר לא אצלי. שאלתי, איפה הוא? אנה, זרקתי לפח. זרקת תינוק לפח? שאלתי. אמר, רצית תגובה, קיבלת תגובה. תקלי בילדייך בעצמך. כתב לי גבר נזעם, מבקר ספרות ידוע. ואני אדאג לשלי, לא כולם היו בניי. והיה אב שכינה אותי גואלת רצון. והוא שאל, יש לך בעיה עם גברים? והיה את ההוא שקרח את התינוק ברקמה וביקש לפתוח רק אחרי מותו. וגם את ההוא שהשיג לי העתק נאמן למקור של תעודת לידה עתיקה של אלת פריון. והייתה את הפעם ששכחתי את התינוק שלי בקולנוע תל אביב, זיכרונו לברכה.
פגישתנו הייתה במשרד שלו, באוניברסיטה. הוא עם כיפה, פרופסור. אני גדלתי בלי אבא. דרך העיניים שלו יכולתי לראות את התינוק שלי דומם בזרועותיי. הוא היה כבד. לא יכולתי להחזיק אותו יותר. פרצתי בבכי. לא היו לו תינוקות. פגשתי אותו בסוף ימיו, הוא היה כומר. הגשתי לו את התינוק. סיפר שיש לו יחסים רוחניים עם נזירה קרמליטית, ועצם הנוכחות שלה בעולם תורמת לנוכחות שלו ולהפך. הוא אמר לי, את לא אישה מאמינה, אבל את מנסה לגנוב אמונה. והיה היסטוריון שהזהיר שהמפגש יכול להוליד את היטלר הבא. והיה את העורך דין שסיפר לי במייל שקבר את התינוק בארון, שמסתבר שהוא הביא לו רק אסון אחרי אסון. פחדתי לענות לו, כמו שהוא פחד מהתינוק. כמו המקריות, כמו הגשם והעננים, גם ילדים הם לפעמים אבות מצוינים. שלושה ילדים יפרו לי תינוקות, דרך ההורים שלהם. אחד, בן 9, אמר שהעובר שבקופסה בוכה וסיפר, יום אחד הלכתי ברחוב וראיתי תינוק בוכה, אבוד, לקחתי אותו, ואז התחלתי לגדל אותו. אחרי 9 שנים ראיתי שאותו בוכה, הבאתי לו הכל, וגיליתי בסוף שאין מה לעשות. ב-20 שנים של הפרויקט מתו כמה אבות. אני נזכרת בעיניים הכחולות והגדולות והחודרות של אב אחד שאהבתי אהבת נפש. הוא שלח קופסה גדולה והריונית, ובתוכה קופסה קטנה יותר. הן היו מותקות במאסק אנד טייפ ויצרו גריד פיסולי שמזכיר את הציורים שלו. מהקופסה הקטנה הציצו פתקים, שלפתי אותם. על אחד מהם היה כתוב בונוס לאמנית החרוצה, ועל השני הייתה הזמנה לבוא לבקר בסטודיו שלו. את הפתקים תליתי, ומאז הם כבר דאו בשמש. רק אחרי שהוא מת, העזתי לקלף את המאסק אנד טייפ, כי מישהו אמר לי שאולי כדאי לי. בכל קופסה היה רישום. ברישום הגדול יש קרני שמש שנוגעות בי עד היום. והיה אב אחד שאמר, אני לא מבין את הצורך שלך לחבק את העולם. והמחשבה על עולם המחזיר חיבוק גורמת לי חלחלה. כאמירתו מאירת הפנים של ברנרד שור, The more people I know, the more I like my dog. פגשתי בחולון בינה מלאכותית. שאלתי אותה, האם תינוק זהו שלך? המסך החזיר לי את תשובתה. מתוך 300 אלבומים משפחתיים שיצאו בהוצאת אומנות לעם, 240 מצאו את סופם, אך מקום קבורתם לא ידוע.